האמת שחשבתי היום בצהריים על מה, לספר, על מה לדבר, איך אפשר ככה להטוות את התווים של אישה כל כך גדולה ומיוחדת שכולנו חייבים לה את כל ששלנו שלה הוא. נזכרתי בסיפור ששמעתי כשהייתי צעיר. סיפר לי מישהו שהיה, לא שומעים? אני אוקיי, אני אנסה להגביה את קולי. סיפר לי מישהו שהיה פעם אדם שהתנדב במד"א, זה היה לפני הרבה מאוד שנים, והיה באמבולנס, לקחו איזו אישה מאוד מאוד זקנה, לקחו אותה לבית החולים, הסתבר לו תוך כדי שהוא מטפל בה ועוזר לה שהיא הבת של החפץ חיים, לפני הרבה מאוד שנים, הייתה כבר מאוד מאוד זקנה, והוא ניצל את ההזדמנות, אחרי שהיא כבר הבריאה, אמר, הוא בא לשמוע קצת סיפורים על החפץ חיים. זו הזדמנות מיוחדת. אז הוא בא אליה הביתה, ושאל, והיא קצת סיפרה וכולי, ואמרה ככה, וסיפור כזה, סיפור אחר. ואז בסוף היא אמרה לו, אתה רוצה לדעת באמת מי היה אבא שלי? בוא איתי. היא קמה, לקחה אותו הציד על לארון הספרים ואמרה, אתה רואה את זה? זה היה אבא שלי. אני חושב אותו דבר על הרבנית. אפשר לספר סיפורים ונסתם עוד תשמעו סיפורים חשובים ויפים וכולי. אבל אם אנחנו רוצים לדעת באמת מי הייתה הרבנית, אז אני חושב פשוט להסתכל על הישיבה, להסתכל על הכינוס הזה של האברכיות, ברוך השם. אני חושב גם על הבנים והנכדים והנכדות. זו הייתה הרבנית. וזה מקיף את כל הגדלות שלה, עם הצניעות שלה, את כל המסירות נפש שלה לתורה, את מה שבאמת היה מרכז חייה. בכל זאת ננסה כמה שאני יכול מתוך נקודת המבט שלי, מה שאני זכיתי לספוג, מה שאני זכיתי לראות. באמת שלמה המלך מלמד אותנו שיש שתי מסורות של תורה. שמע בני מוסר אביך, ואל תיטוש תורת אמך. זה מעניין שביחס, אם נדקדק בפסוק, ביחס לאבא, שמע בני מוסר אביך. שם נאמר הביטוי מוסר, ואצל האמא, ואל תיטוש תורת אמך. ההבדל בין מוסר לתורה, מוסר זה מלשון שורש י' סמך ריש, כאשר ייסר איש את בנו. כן? אז זה באמת האבא, מוסר פירושו מה אסור, מה מותר. גבולות האסור והמותר. אבל תורת אמך, זה לא הצד השכלי, זה לא המסורת בצד השכלי של תורה, אלא תורת אמך זה התוכן הפנימי. חז"ל לומדים מזה, אל תיטוש תורת אמך, על כל המנהגים. כן, לא ליטוש, לא לעזוב את המנהגים. יש תשובת רשב"א מאוד מפורסמת, שהוא מדבר על אל תיטוש תורת אמך, מישהו שואל אותו, נהגו אצלנו בבית, הנשים נוהגות בתשעה באב לסייד את הקירות. מה זה הדבר הזה? באמצע תשעה באב לנקות את הבית, לסדר את הבית? הוא עונה לו הרשב"א, אל תיטוש תורת אמך. גם אם אתה לא מבין למה, יש טעם, יש סיבה. הן נוהגות, ככה יש, קיבלו מסורת, היא עשה את זה, אמא שלה עשה את זה, סבתא שלה עשה את זה. ואז אומר הרשב"א, כנראה יש סיבה. מצפים למשיח בן דוד, מנקים את הבית לקראת משיח. אז זה מסורת שנייה, זה מסורת משלימה של תורה, של מנהג, שלא דרך השכל, לא דרך לימוד התורה. אנחנו יודעים אלא דרך חיים, דרך החיים. אנחנו יודעים שאישה לא מצווה בתלמוד תורה. כולם מכירים את מה שאחריו מסביר על שעשני כרצונו, שהקדוש ברוך הוא ברא את האישה כרצונו של הקדוש ברוך הוא. לאישה יש, הייתי קורא לזה חיישנים שונים, חיישנים אחרים לקלוט את התורה, את ערכי התורה, את הקרבה לקדוש ברוך הוא. בשונה מהגבר שצריך לעמול
לעמול על התורה, לעמול בצד השכלי. אז מה זכינו? אני בתור גבר, שזכיתי לשמש וללמוד את הרב, זכר צדיק לברכה. אבל אני חושב שאני אנסה, עד כמה שמתוך המבט שלי, כמה נקודות ממה שזכיתי באל תיטוש תורת אמך. אני חושב שזה יתמצא אולי בשלוש נקודות עיקריות. שניים מהם נדבר, השלישי אולי, אני חושב שנשאיר לנכדות ולכלות. אני חושב הנקודה הראשונה זה באמת הקשר מיוחד שבין איש לאשתו. הקשר מיוחד שהיה בין הרבנית לרב, הקשר שבא לידי ביטוי בייעוד המשותף שלהם יחד, ובעזר כנגדו המיוחד כל כך של הרבנית, למה שהיא סייעה לרב. הנקודה השנייה, אני חושב זה החיבור אל דורות קודמים. אל באמת אטמוספירה אחרת, דורות שלפנינו, אל ככה קצת מתוך דיבור איתה, מתוך ראיית ההנהגות שלה, קצת לנשום אוויר פסגות מדורות אחרים שבאמת אנחנו לא, זה לא הדור שלנו. והנקודה השלישית זה הקרבה המיוחדת למשפחה, הדאגה המיוחדת לכל אחד ואחד, ממש ברמה אישית, בצורה כל כך מיוחדת. אני חושב הנשים כאן תוכלנה להרחיב בנקודה הזאת יותר. אז אני אתחיל אולי מהנקודה הראשונה. הקשר המיוחד הזה, שבא לידי ביטוי, שזה דברים שאפשר היה לראות מאחורי הקלעים. כולם רואים, כן, אני חושב שלא היה תלמיד אחד שלא נחשף למה שקורה מוצאי שבת, למשל בשיעור. כן, זה באו לשיעור, ובאו מהם למתקצות כמובן, זה כולם יכלו לראות, נתאר גם את זה. השיעור היה כולו, כמובן ככה, אש ורידחה דאורייתא, באו תמיד היה ככה, היה מי שהיה מקריא את הקצות, כמה שנים טובות זכיתי, זה יהיה אני, לקרוא, וזה התפקיד די מאתגר וקצת מפחיד, כי כל הזמן רבו היה שואל ונכנס תוך כדי הקריאה, ואז הרבה ויכוחים וכו' וכו'. היה החלק השני של השיעור, שרבו גם יספר קצת סיפורים, ופתאום היה מגיע טלפון. רבו עונה לטלפון, כן, כבר גומר. וסבור, טוב. זה כמובן הרבנית מהמטבח. אחרי כמה דקות, עוד פעם, כן, כבר, ככה לפחות 3-4 פעמים. כשזה לא עזר, וזה ריטואל קבוע, כל מוצאי שבת, כשזה לא עזר, אז פתאום היינו שומעים את הרדיו בוקע אז היה ערוץ 7, מה שהיה אז, פתאום שירים בוקעים מהמטבח ככה בקולי קולות, שזה רמז כבר יותר, בדרך כלל בשלב הזה כבר השיעור היה מסתיים באופן כללי, אבל תמיד היו נשארים הבחורים שעוד ועוד לשאול ועוד ועוד. ואז הרבנית הייתה פשוט יוצאת לסלון ומחבה את האור. לא את כל האור, אבל חלק, זה כבר היה רמז די עבה. למי שלא קלט גם את זה, אז אחרי כמה דקות הרבנית פשוט הייתה באה פיזית, והרב עוד לא אכל מלכה, ופשוט, אם אפשר, ככה ממש, זה כולם ראו את השמירה הזאת של הרבנית על הרב, ואת וגם את הקשר המיוחד ביניהם, כי עוד כאן כבר, והיא ידע מראש, הוא ידע מראש שזה יקרה, וכל מצאי שבת. אבל היו דברים, אני אומר, זה דברים שאפשר, שנראו גם בתוך הבית פנימה. כשאנחנו התארסנו, אשתי ואני, אשתי חיה, אז רב אברום דיבר שם באירוסין, הוא אמר, שחז"ל אומרים, כתוב על הפסוק, מושיב יחידים ביתה, מוציא אסירים בכושרות. מושיב יחידים ביתה, חז"ל לומדים מזה על נישואין. אבל רב אברום אמר שיחידים זה גם כינוי לתלמידי חכמים. ושבית שבונים עם תלמיד חכם, בית שבונים עם אדם שמוסר את נפשו לימוד תורה, ושאישה מוסרת נפשה כדי שהוא ילמד תורה, זה קשר אחר, זה בניין אחר, זה בניין עמוק יותר. חז"ל אומרים שכל המשיא ביתו לעם הארץ כאילו כופתה בפני הארי, כופתה ומניחה בפני הארי. אז זה לא סתם איזה ביטוי, זה באמת הקשר שם אחר.
אבל כשיש קשר כזה של ייעוד משותף, של לימוד תורה, אז גם הקשר הנפשי בין האיש והאישה הוא קשר עמוק יותר, הוא קשר פנימי יותר, הוא קשר של עבודת השם. יש גמרא נפלאה, גמרא במסכת עבודה זרה אומרת שמעשה באישה שנישאה לחבר והייתה קושרת לו תפילין על זרועו, כך אומרת הגמרא. אז הגמרא באה לבטא, זה לא רק הכינה לו חביתות לארוחת בוקר. הקשר, זו שאלה אם פיזית היא באמת קשרה לו תפילין על זרוע, הפוסקים אומרים שלא, אבל זה בא לבטא כמה שהרבה יותר עמוק. הקשר הוא לא רק קשר פיזי או קשר של עזרה טכנית, אלא באמת בית שהייעוד המשותף הוא תורה, אז הקשר הוא קשר עמוק, הוא קשר נפשי, הוא קשר פנימי של עבודת השם. כשהיו באים לשאול אותו בברום הדרכה לפני השידוכים, מה כדאי לבדוק, מה כדאי, איך להיפגש, אז בברום היה אומר ככה. הוא היה אומר שיש את הקרן ואת השבח. הקרן, כן, הקרן זה מה שצריך, והשבח זה מותרות. הקרן היה אומר את החיבור הבסיסי, הכימיה וכו', שתהיה בעלת מידות, שלושה דברים ככה. א', הנקודה הזאת הראשונה, הקשר, הכימיה, שתהיה בעלת מידות ושיהיה לה אהבת תורה. ככה אמר. זה הקרן. וכל השאר זה השבח. ואני זוכר שערי גם בעלת מידות, זאת אומרת, אהבת תורה זה כלול בבעלת מידות, לא? זה גם חלק מהמידות. אם יש אישה יש מידות טובות, אז זה גם כלול בזה אהבת תורה. בבוא אמר לו, אמר, כל זוג יש לו ייעוד מיוחד. כמו שלאדם באופן פרטי יש לו ייעוד מיוחד בחיים, רק הוא יכול להוציא לפועל את הייעוד שלו. ככה גם כל זוג יש לו ייעוד מיוחד רק של הזוג הזה. רק הוא יכול להוציא לפועל את הייעוד המיוחד שלו. ובן תורה, מי שלומד בישיבה, הייעוד שלו זה ללמוד תורה ולהפיץ תורה ולגדל, להאיר את העולם בתורה. אז האישה צריכה להיות מחוברת לייעוד הזה. אישה שמתחתנת עם בן תורה צריך שיהיה לה אהבת תורה. קושרת לו תפילין על זרועו. אז נדמה לי שבנקודה הזאת אצל הרבנית זה היה באמת באופן מיוחד במינו, לראות את החיבור שהוא לא רק היה טכני. ברור שהיא שמרה על משהו, איך שהוא יאכל, והכל היה ממש בדקדוק. היא הייתה, למשל, רב אברום מאוד היה מאיר אותה, היה אוכל שוקולד, אז היה מאוד מאיר אותו. יש בזה קפאין, היה... אז כמובן שהיא נתנה לו, אבל רק במידה ובמשורה. זאת אומרת, וגם שוקולד כזה שהוא בלי סוכר. כן, רק... אבל הכל היה מדוד. מבקש, עכשיו אתה יכול לקבל? לא, זה אכלת מספיק היום. וממש לפי ה... למה אני מספר את זה? כי פעם אחת ירד גשם, ממש גשם זה אלפות, והייתי בבית של הרבנית, וזה רב אברום, זה חיים חיותו, והייתי, למדתי עם רב אברום, ואמרתי, טוב, אני אלך הביתה. אז הרבנית שואלת אותי, טוב, איפה המעיל שלך? אמרתי, אין לי מעיל, אני ארוץ מהר הביתה, אין דבר כזה, אתה לוקח מעיל. אמרתי, לא נורא, לא נורא, אני ארוץ, ואני ישר, לא, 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 תיקח מעיל, אבל איזה מעיל? קח את המעיל של הרב. אמרתי, מה פתאום, לא, זה כבר... ועוד מעיל ככה, לא, אני לא... מה פתאום, לא נתנה לצאת מהבית. בקיצור, אני לא הייתה לי ברירה. אני מתפלל לקדוש ברוך הוא שאף אחד לא יראה אותי, רצתי בכל המעילות שיכולתי הביתה עם המעיל ככה, האורך של רב אברום. ורץ, רץ, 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 רץ. אני מגיע הביתה ככה, כולי מתנשף, מכניס את הידיים לכיסים, מה אני מוצא בתוך הכיס? קוביית שוקולד. רב אברום החביא קובייה אחת, שיהיה לו ככה, לעת מצוא ש... פעם אחת אני נזכר, זה דברים תוך כדי ה... אני נזכר שפעם אחת בשבת הגיע מאיר שמחה, שהוא היה קטן ממש, קטנצ'יק, עם במבה, ורב אברום אומר לו, מה? מה יש לך ביד? במבי, במבי, תביא, לפני שסבתא תבוא, תביא, מה, מה, מה? אגב, למדתי שם משהו הלכתי מאוד מעניין, זה היה בשבת, הוא פתח את השקית, רוקן את כל השקית לתוך כוס, קבצ'ש ככה את השקית, זרק הצידה, לקח במבה אחד, ברך ואחד, ונתן חזרה את הכוס ל... הוא לא רצה לעשות כלי בשבת, כן? אבל אני אומר, זה לא רק היה השותפות המיוחדת הזאת, להיות שותפים בייעוד, זה גם להכיר את נבחי הנפש.
ובעניין הזה הרבנית גם ידעה להלך כנגד נפשו של רב אברום. צריך להבין, קודם כל, אצל רב אברום זה היה, הוא מבחינתו היה מופקע יחסית, זאת אומרת, הוא, אני אתן לכם דוגמה, פעם חזרנו, זה היה הזכרה של, הזכרה לרב חרל"פ, 50 שנה לפטירתו של הרב חרל"פ. וזה היה, חזרנו בערך 11 וחצי, כמעט 12 בלילה חזרנו לבית של, לבית, ליוויתי את רב אברום הביתה. טוב, רב אברום נכנס, אז הרבנית שואלת אותו, אכלת ארוחת ערב? לא יודע. אכלת או לא אכלת? לא זוכר. מה זאת אומרת? אתה יושב לאכול? לא, אבל לא נראה. מה שהכריח אותו, הוא לא זכר אם הוא אכל ארוחת ערב. כמה אנשים ניתן לזוכים, הוא פשוט לא זכר. לא, יושב לאכול. או היא אמרה לי פעם אחת בוקר, אחרי זה אכל ארוחת בוקר, אמרה, בוא בוא תראה את סבא. אצלו כל הזמן מתנדד. גם כשהוא אכל ארוחת בוקר הוא מתנדד. משכה אותי למטבח, וכך היה, אני רואה אותו ככה עם פרחיות אורז וקוטג' ככה, פשוט זאת אומרת, אני אומר, השותפות פה לחיות עם תלמיד חכם, לדעת להוציא לפועל את הגדלות הזאת של תורה גם בעולם המעשה. רב אברום עצמו ככה הסביר את הפסוק חוכמת נשים בנתה ביתה, אז חז"ל אומרים שזה על און בן פלט, זו אשתו של און בן פלט, שהיא מנעה ממנו בעצם להיות במחלוקת כוח ועדותי. אמרה לו, מה ייתן לך המחלוקת הזאת? אם לא תצליח, אז תקבל עונש, תצליח, אתה תהיה הסגן, בכלל לא תהיה שם, כאילו מה? רב אברום שאל, אנחנו לא מבינים, הרי קורח, חז"ל אומרים שאלו רוח הקודש, הוא היה עד שמואל הנביא. אז האישה שלו אומרת לו, האישה שלו אומרת לו, צריכה להסביר את הדבר הפשוט הזה? אז בואו אמר ככה, באמת, הגבר לפעמים יכול לראות למרחוק, מאוד רחוק. עד כדי נבואה. אבל לדעת להוציא לפועל למעשה, חוכמת נשים בנתה ביתה, זה חוכמת נשים בנתה ביתה. ברמה המעשית, חוכמת החיים, איך להוציא לפועל את כל האידיאלים הגדולים האלה, עד לרמת המעשה של החיים, זה תפקידה של האישה. וככה זה ממש היה, בשותפות הזאת, ולא רק, אני אומר ברמה הטכנית, גם ברמה הנפשית, אולי עוד סיפור אחד, רק לא רוצה להאריך איזשהו, סתום עוד הרבה סיפורים חשובים, אבל ראיתי גם את החיבור הנפשי, איך היא דואגת לו ומכירה את הלך הרוח הנפשי שלו, של רב אברום. היה פעם אחת ש... נאמר ככה, אבא שלי, המשפחה שלו במקור מליטה. בשביל רבנית זה היה משהו מיוחד מאוד, כי היא נולדה בויטבס, גדלה בשבלי בליטה. כל פעם שאבא שלי מגיע, אתה מדבר איתו על ליטה, זה היה... ואבא שלי זכרונו לברכה, אמנם, זאת אומרת, הוא נולד בארצות הברית, אבא שלו נולד בארצות הברית, סבא שלו הגיע מליטה. ובכל זאת הוא מאוד התעניין בהיסטוריה, בשבילה זה היה מספיק, זה לא משנה, הוא הגיע מליטה, זה היה מאוד חשוב, ומאוד שימח אותה. יום אחד היא הביאה לי ספר, מצא ככה ספר של תמונות של יהדות ליטה, מלפני השואה, בערך משנות ה-30 למניינה. היא אמרה לי, תיקח את זה לאבא שלך, הוא מאוד התעניין בזה, זה שמח אותו. ואכן אבא שלי מאוד שמח, הבאתי לו את הספר הזה, הוא ראה את התמונות, ואחרי שבועיים החזרתי את הספר, אני נכנס לבית, ורב אברום שואל אותי כדרכו תמיד, מה אתה מחזיק, מה זה הספר הזה? אגב, הסקרנות של רב אברום הייתה, אי אפשר אפילו לתאר אותה, זה דבר שהוא, כל, איזה ספר, מה אתה מחזיק, מה? טוב, הוא שואל כמובן שאני בא לרב אברום, מראה לו את הספר. אז רב אברום פותח את הספר, הוא מסתכל והוא רואה, התמונה של איזה יהודי, יהודי, יהדות ליטא לפני... הוא אומר לי, מה קרה ליהודי הזה? איפה הוא? איפה המשפחה שלו? מה קרה להם? הופך עוד איפה המשפחה הזאת? מה קרה למשפחה הזאת? מתחיל עם הנחות שבר, ממש זעקות של שבר. אוי ווי, אוי ווי, אוי ווי. אני אמרתי, אוי ווי, מה... הרבנית, אני שומעת, רצה מהמטבח, מה עשית? אסור להראות לסבא את הספרים האלה, זה. זאת אומרת, כל דבר, השואה, הוא היה כל כך ברגישות, כל כך עצומה. והרבנית ידע לו, אסור להראות לו את הספרים האלה. כן, זה ה... גם ברמה הנפשית. אפשר להאריך בנקודה הזאת המון, אבל אולי נעבור לנושא השני שבו אני ראיתי את ה... עוד נקודה אחת של... אל תיטוש תורת אמך, ובזה אני אסיים. וזה החיבור באמת לדורות הקודמים.
אני אומר תמיד, יש את המדרגות ויש את בסתר המדרגה. המדרגות זה המדרגה. אנחנו יודעים שכל דור יש את גדולי התורה שלו, אבל יש את בסתר המדרגה, שזה החיבור, החיבור שבין המדרגה האחת למדרגה השנייה. הרבנית הייתה, מבחינתי, אני חושב, סוג של בסתר המדרגה כזה. באמת חיבור לעולם אחר, לעולם הזה של הגדלות. צריך להבין שהמושגים שלה, מושגים של הרבנים של גדולי ישראל, כשהיא דיברה על גדולי עולם, זה לא המושגים שלנו. אנחנו אומרים, כשהיא דיברה על הרב, הרב הנזיר, רב נוסן, זה עולם אחר, זה עולם גדול כל כך, זה עולם שאנחנו, אם הם כמהלכים, אנחנו כבני אדם, וכו'. אבל הרבנית ראתה את הרב. היא ראתה את רב חרלף, ראתה את הרב הנזיר. ראתה במובן של ראתה את ההנהגות. וכשהייתה מספרת סיפורים, ועוד פעם זה מעניין, זה מהזווית של העזר כנגדו. סיפורים שהם... אני ניסיתי כל הזמן לדלות דברים אפילו הלכתיים קצת, לנסות... שאלתי איפה הרב היה מדליק את החנוכיה בחנוכה, הרב קוק, כן, וכל מיני דברים. או היא אמרה לי שהיא זוכרת ש... כשאבא של הרב קוק היה עובר לידו, הרב קוק היה נעמד מלא קומתו. תוך כדי בבית, הוא היה נעמד מלא קומתו. דברים שמי זכה לראות, זאת אומרת, ממש בתוך הקודש פנימה. אבל גם המיוחד היה, זה היה המבט של העזר כנגדו, איך שהיא סיפרה. היא אמרה שלמשל, היא אמרה לי פעם ש... קודם כל היא דיברה על זה שהבית שם היה, זה כולם מספרים, אבל היא סיפרה זה מתוך ה... הבית שם היה פתוח, אין פרטיות, אין יום ואין לילה. אז נכנסים, יוצאים, לא היה שם מטבח. אני אומר בתור, מכיר קצת, אני לא כך מבין במטבח, אני יודע אבל שמטבח זה המבצר של, ברוך השם, של נשתנו. אין שם, לא היה שם, לא מבצר ולא פרטיות. הם נכנסים, יוצאים, הבחורים של הישראל באים, לוקחים אוכל והכל היה פתוח לגמרי. היא אמרה פעם שעד כדי כך, הבית של הרב הראשי, כן, כולם... שהרב בוקר אחד פותח את הדלת ומוצא תינוק על סף הדלת. מי שירה שם תינוק. ברמה כזאת, שהכל היה ממש פתוח ופרוץ. בגמילות חסד, אין פרטיות, בית כללי לגמרי. אבל היא סיפרה לי גם פעם שהרבנית קוק, היה חשוב לה שהרב יאכל בשר כמה שיותר. שיהיה לו כוח ללמוד. אז, ואז זה לא היה כזה פשוט. קודם כל היא אמרה, לא היה לה מקרר. אז, ומקרר, אני לא מתכוון למקרר אמקון, אני מתכוון למקרר של קרח. לא היה... אז היא אמרה, היו שמים את הבשר בחלון הצפוני. שם היה יותר קר. אבל זה היה צריך, זה היה טרי, ומגיע, וכמה זמן בחלון הצפוני, עד שמכינים וכו' וכו'. אז עד שהיו מכינים, עד שמגיע, זה מגיע יחסית מאוחר, ב-4 אחר הצהריים, אז היה... והרבנית הייתה מקפיאה שהרב יפסיק מעיסוקיו, מה שלא יהיה, כדי שיאכל בשר, כדי שיהיה לו כוח. הרבנית קוק. ועוד היא אמרה לי, ואני הרגשתי שכשהיא מספרת את זה, היא כאילו מדברת על עצמה, איך היא ספגה את המסירות נפש הזאת, כן? או היא אמרה שהייתה מישהי שהייתה עוזרת שם בבית הרב, שהיא בעצם הייתה מכינה מבשלת כל השבוע. אבל הרבנית קוק הקפידה, לשבת היא עושה את הגפילטה פיש ואת החלות, היא מכינה את החלות. זה היה... על כל פנים, אפשר באמת להאריך אני אסיים בזה. אני חושב שלפחות שתי הנקודות האלה, הנקודה השלישית של הקרבה והדאגה לכל אחד במשפחה, אולי אני אגיד משפט אחד לזה, זה היה מדהים. אני חושב שלא... ברמה כזאת של... לשאול עד רמת הפרט, מה קורה עם כל ילד, מה... אפילו אחים, גיסי, זאת אומרת, אני חתן, אז הייתה שואלת מה שלום אח שלי, מה שלום אחות שלי, אתה זוכר איפה הם נמצאים, מה הם עושים, אפילו הילדים שלהם, ברמה של ממש דאגה, לא... ואני חושב שזה חלק מהגמילות חסד שלה היה, זה חלק מה... ממש בימים האחרונים, כשבאתי לבית החולים, אחד הפעמים, כשהייתה בעירות, אז היא כבר הייתה מחוברת להאכלה המלאכותית,
אבל באתי, היא אומרת לי, הנה, יש פה מים, בוא תשתה, יש פה בקבוקי מים. והיא מארחת אותי, אני בא לבית החולים, והיא מארחת אותי שם, שאני אשתה שם, שאני אשתה מים. באמת דאגה ברמה הזאת עד לפרטים, והכל מתוך כל מילות חסד, וכל מילות צניעות ופשטות. אז קצת, ככה קצת עמדנו על נקודות קטנות, שהן גדולות, באופייה של הרבנית שזכתה, ואני לא חושב שאני אתאם, אני אומר שהיא הייתה, היא גידלה דור, כי באמת, כמו שרבקי ואמר, שלי ושלכם שלה הוא. ואין בחור בישיבה פה שלא חב לה את התורה שלו, שלא חב לה את העבודה על המידות שלו, שלא חב לה את כל עבודת השם שלו. באמת היא נתנה, היא מסרה את הנפש כדי שרב אברום ילמד כאן תורה, ויגדיל את העולם, יאיר את העולם בתורה, ויקים דור של תלמידי חכמים. אז כולנו באמת, באמת, באמת חווים לה, שנזכה בעזרת השם ללכת בדרכה, בעזרת השם. יישר כוח.